מה, כתובת אש? לכבודנו האירוע? מה, אני... סתם, משהו של... שיוחנן... משהו עם החנה... סתם, משהו עם החנה... אה? צ'יזבטרון? בסדר. נשבע לך. הצ'יזבטרון? אמרתי לך. אך תארי לך, את לפתע מתאהבת. זה כבר קרה לי. מה עם יוסקי? לא איתך! היום היא אבן, היום הוא פסל, אבל הזוג שם במרפסל. אם אך רואים אותו פתאום, מיד הלב מתחיל לפעום. זה הכל עניין של אופי. אל תשכח, אל תשכח, זה הכל עניין של אופי שקיבלנו בפלמח. תודה. אלינו. אני רוצה שננסה שוב. שומעים! תגידי כן. אני לא יודעת. אני... לא, זה... מה הוא חשב לעצמו? עם כל העולם. כן, אה? מוגזם. אבל מה אם... אם אני, נגיד, רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך, איך כדאי לעשות את זה? אני יודעת שאתה אוהב אותי, אתה לא צריך להגיד לי. כן, אבל אם אני רוצה... יעל סטולר. דם חם, בהצלחה עם דחי, אלי. בהצלחה. מה? יעל סטולר. כן. תנחי לי. ואתה? ברור.